חברים יקרים, אני יודעת שאתם אוהבים לטייל בעולם, ורציתי גם משהו קטן שהזכיר לכם את הבית. ואני יודעת שאין מה שמזכיר את הבית כמו צנצנת עוגיות טריות שיצאו ישר מהתנור. רציתי שתקחו את זה איתכם, ושיהיו לכם הרבה ערבים שקטים ביחד שאתם יושבים על הספה ושותים תה עם עוגיות. המון המון מזל טוב, המון מזל טוב, ורק בריאות והצלחה ואושר. רוצה?